业无色。אני יושב פה, בשן הזמן, עם צרבת בורקס. יש לי מה שנקרא צדיק בית. צרבת בורקס. איפה הייתה הטעות? שאכלתי את הבורקס השני. היו שני בורקסים. היה בורקס אחד עם תפוח אדמה, והיה בורקס אחד עם משהו שאני רואה כמו טרד. עכשיו, אני לא יודע, מאז שאכלתי את הבורקסים האלה, יש לי צרבות, ואני אומר לעצמי, אני אומר לעצמי, קק דילה לשתות חודשי. תביא את הכובע. לא מביא לך את הכובע. מה את רוצה? מה את רוצה? היא ראתה שאני מצלם אותה, זה לא מקובל עליה. בכל אופן, יש מילים שאומרים ברוסית, שזה נשמע ברוסית. מה סופש? מה את רוצה? מה את רוצה? גריש, מה המילה השנייה של הסופש אחרי הסופש? היה עוד מילה. מילה ברוסית. דבש. אם אתה אוכל דבש בסופש, וואי, צרב את זה בגלים בעלי. על היסטור. כאילו כמה שאתה לא מחשב, טוב, אין לי משהו, אין לי משהו להגיד. איך הכובע המוגזם הזה? זה הכובע הכי מוגזם שהיה לי ever. הכובע המוגזם הזה שייך לבחורה מוגזמת. אחי, את תופסת? אני לא מצליח להביא את עצמי לעשות. אוי,